אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז הגענו סוף סוף לסדרת הסרטונים הכי אהובה עליי, ואני מקווה שגם עליכם. אפילו שאני כבר סיימתי בית ספר, אתם באמת לא מבינים כמה שאני מתגעגעת. אגב, אם פספסתם את הספיישל שעשיתי בשנים הקודמות, אני אשים לכם קישור של הפלייליסט בתיבת מידע למטה. יש שם את כל הסרטוני בית ספר שאי פעם עשיתי. עוד משהו. וואו, איזה קסם. אז אני רוצה להכיר אתכם יותר טוב, אז תגיבו לי בתגובות למטה לאיזה כיתה אתם עולים. ואם אתם נהנים מהסרטונים שלי, אתם מוזמנים כמובן להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם שעולה סרטון חדש. בואו ננסה להגיע ל-10,001 לייקים. אז בהמשך הסרטון תהיה גם הגרלה מיוחדת, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז מי שעוקב אחריי באינסטגרם, מוזמנים לעקוב כמובן. חפרתי שם בטירוף על זה שאני ממש מתרגשת שאני וחבריי האהובים, אורן גל ואלרום, נבחרנו להיות השגרירים החדשים של יולו. ולמי שפספס, אז צילמתי לכם ולוגים של המאחורי הקלעים של הימי צילום שהיו לנו. אז כמובן אני אשים לכם את הכישורים בתיבת מידע למטה. אז הסרטון הזה הוא ספונסר בשיתוף פעולה עם יולו. ותספרו לי אם יצא לכם לראות אותנו בחנויות של יולו בקניונים. מוזמנים לצלם לסטורי באינסטגרם, אני אשתף אתכם. אז בסרטון של היום אני הולכת להראות לכם ציוד חזרה לבית ספר, שלדעתי חשוב שלכל אחד יהיה בתיק. אז אני בחרתי מיולו את הציוד שאני אישית הכי אהבתי, מהקולקציה החדשה שלהם, של ה-Back to School. אבל כמובן חשוב לי להדגיש שכל אחד והטעם שלו, יש שם עוד מלא סגנונות שונים. בוא נתחיל! אני מרגישה כאילו עכשיו אני חוזרת לבית ספר, למרות שאני לא אוף, למה? אני מקנה בכם, בא לי לחזור גם. אז המוצר הראשון שבחרתי זה כמובן תיק, כי לפני שאני צריכה ציוד, אני צריכה שיהיה לי משהו להכניס לתוכו את הדברים. אז מי שכבר הספיק להכיר אותי יודע שאני לאחרונה פשוט שרופה על טיי-דיי. זה ממש חזר לאופנה, וגם אני ממש אוהבת סגול. תגידו לי אם גם אתם אוהבים טיי-דיי, או שזה פחות הקטע שלכם. אני אישית מאוד אוהבת דברים צבעוניים. אז בתיק הזה יש לנו תא גדול, ויש פה תא קטן שאפשר להכניס לפה את הקלמר שלכם, ובכל צד יש בעצם מקום שאפשר לשים פה בקבוק או אלכוג'ל תכלס, אתם יודעים לשמור על עצמכם בתקופה הזאת. זה אחד הפריטים שאני הכי אהבתי ממה שבחרתי, אז בואו נעבור לפריט השני. טוב, האמת שיצאתי די צפויה, כי לקחתי מחברות, אבל לא סתם מחברות. מחברות תואמות לתיק. כן, הייתי חייבת, כאילו. אני מהאנשים האלה שחייבים שהכל כמעט יהיה תואם. אז כמו שאתם רואים, גם זה טיידאי כזה, יש פה שילוב צבעים של ורוד, כחול, סגול, ומאחורה זה רק סגול. וואו. אז זה בא במארז של 3 מחברות גדולות, הכריכה עצמה מבריקה כזאת, וקשיחה, שזה ממש נוח. אני לקחתי מחברות שורות. אגב, יש לי טיפ בשבילכם שאני אישית עשיתי אותו, נראה לי בתיכון. לפחות לי תמיד קרה מצב שלא סיימתי מחברות ותמיד נשארו לי מלא מלא דפים. אז לדעתי מה שהכי כדאי לכם לעשות, זה פשוט ללכת לאמצע של המחברת ולחלק אותה לשני נושאים. אז נגיד בתחילת המחברת, לא יודע, תכתבו מתמטיקה, ואז תעברו לאמצע של המחברת, תשימו פה סימנייה כדי שלא תצטרכו כל הזמן לחפש איפה הנושא החדש, ונגיד, לא יודע, תכתבו פה אנגלית. לי אישית זה היה הרבה יותר נוח, ככה גם הייתי צריכה לסחוב פחות מחברות, וככה גם היה לי פחות כבד, וגם אתם ככה חוסכים דפים ולא נשאר לכם מלא מלא דפים ריקים בסוף השנה. תגידו לי אם הטיפ הזה עובד לכם או לא, כי לי אישית זה עבד פלאים. בחרתי את התיק אוכל הזה שאני פשוט התאהבתי בו, זה כזה חמוד! זה מחזיר אותי לאחור, לילדות שהיה לי תיק אוכל. תיק אוכל תכלס זה נוח בטירוף, במקום עכשיו סתם לזרוק את הכריך שלכם לתוך התיק והוא ימעך עם כל הספרים וזה, פשוט תכניסו את זה לתיק שישמור עליו. אז ממש אהבתי את הקשת בענן, זה מזכיר לי קצת את אורן. יש פה ספרינקלס! זה זזים! אז אני ממש אוהבת את העיצוב. אני ממליצה לכם בתיק אוכל להכניס נגיד פרי, ירק, כריך מן הסתם. אפשר חטיפים, אבל רצוי משהו בריא. אני כל הזמן אומרת אוכלו בריא ואני בעצמי לא... עזבו, לא משנה. אז הפריט הבא זה קלמר. עכשיו, לא סתם בחרתי בו, כי זה קלמר מאוד מיוחד. אתם מוכנים לזה? טה-טה-טה! אז כמו שאתם רואים, יש פה פייטים מהממים, וזה ממש כזה זוהר. זה הולוגרפי או שאני מדמיינת?
בכל מקרה, אני אגיד לכם למה זה כל כך מגניב. פייטים מתחלפים. אני כל דבר שאני רואה שיש לו פייטים מתחלפים, אני ישר חייבת לגעת בו. כאילו, אני פשוט מתה על לעשות ככה. זה מעסיק אותי בטירוף. אני יכולה ככה כל השיעור לעשות, באמת. זה כאילו, אוקיי, יום אחד אני אוהבת את הצד הזה, יום אחד אני אוהבת את הצד הזה. זה חד קרן או דרקון? לא, זה נראה לי בכלל סוס פוני. כן? אז מה שטוב ספציפית בקלמר הזה, זה שהוא קשיח. אז זה אומר שאתם יכולים להכניס לתוכו מלא מלא דברים והם לא יישברו. אז יש לו שני ריץ' רצ'ים וארבעה תאים. כל תא נראה אחרת. לפה נגיד אפשר להכניס טושי, מתים. Thank you, next! הפריט הבא זה פאוץ'. זה הראת אני הפאוץ' והחום של ישראל. פאוץ' לדעתי טוב, נגיד לימים שיש לכם איזה טיול קצר, או שנגיד אתם יוצאים בהפסקה מהכיתה ואין לכם כיסים לשים את כל הדברים שלכם, נגיד פלאפון, ארנק, לא יודעת, אז אתם יכולים פשוט לשים על עצמכם את הפאוץ' במקום עכשיו לקחת איתכם את התיק, או אפילו אם אתם צריכים תיק קטן כדי לקחת את זה לשיעור ספורט, או אם יש לכם יום לימודים שאתם לא באמת לומדים בו, אני שמה את זה או ככה, שזה כזה על הצד, או שאני שמה את זה ככה, שזה על המותניים. העיצוב של הזברה ממש חמוד, ויש פה תא קטן, ותא גדול יותר, והאמת שגם מאחורה יש תא, שאפשר נגיד להכניס לשם את הכסף, תא סודי כזה. בפריט הבא זה בקבוק מים חברים. תשתו מים, באמת, במיוחד בקיץ, אתם לא מבינים כמה שזה חשוב כדי שלא תתייבשו. ממש אהבתי את העיצוב של הבקבוק הזה, ומה שמיוחד בבקבוק הזה... אאוץ', נתתי לעצמי מכה, אתם ראיתם? אז הבקבוק הזה בעצם שומר על חום וקור, זה שומר על הקור של המשקה הקר ל-24 שעות, ואם אתם שמים מים חמים, אז זה שומר עליו 12 שעות. כמו שאתם רואים, זה לא בקבוק מפלסטיק, זה עשוי מנירוסטה, וזה לא מחליד, שזה ממש טוב. והכי חשוב, כשאתם בשיעור ספורט, תביאו איתכם בקבוק מים. אתם תודו לי על זה. הפריט הבא שאני תמיד משתמשת בו, הוא באמת סידר לי את כל החיים כשהייתי בבית ספר, זה יומן. תקשיבו, אתם לא מבינים איך שזה מארגן הכל ביחד. אני לקחתי יומן דו-יומי, שזה כזה גלקסיה, ויש פה חד קרן חמוד. אני אישית ממליצה לקחת יומן שכבר רשום בו את כל מה שאתם צריכים, נגיד פרטים אישיים, טלפונים חשובים, נגיד למקרה חירום, כל החגים והמועדים, מערכת שעות ומערכת חוגים, דף קשר, וכמובן היומן עצמו, שאתם בעצם רושמים את כל השיעורי בית, מה יש לכם לעשות באותו יום. יש פה לוח הכפל, היסטוריה על המדינה, תשתמשו בזה בשיעורים. עצות למקרה חירום ודיאגרמת המזון, ימי הולדת, קשקושים, זה הולך להיות היומן שלי לעבודה. אני יכולה להגיד לכם שכשאין לי יומן, אני מאבדת את עצמי, אני לא זוכרת מה אני צריכה לעשות בכל יום, לא זוכרת אם השלמתי איזה משהו. אם אתם רוצים ראש שקט, יומן, וסגרתם את הפינה. יש פה גם עט ממש חמוד של צ'יפס, שזה סקווושי. מי שמכיר אותי יודע שאני חולה על סקווושי. זאת הסיבה למה לקחתי את העט הזה, כאילו, תאומים. זה כחול. I love you. וואי, וזה עט, מה זה מגניב? אני לוחצת על העט וזה מחליף לי משפט כל הזמן מחדש. אני יכולה ככה שעה בשיעור. סוף סוף שישי. אני אוהבת את ימי שישי. יש פה גם דבק. אז העיצוב של הדבק זה כזה כמו גלידה, ומה שמגניב בו שזה דבק שהוא קסם. זה בצבע סגול. מה שמגניב שהדבק יוצא בצבע סגול. אומייגאד. אני אישית הרבה יותר אוהבת דבק מהסוג הזה, בגלל שהוא פחות מלכלך. זה הפריט האחרון והכי חשוב בתקופה הזאת. במיוחד אם אתם הולכים לבית ספר. זאת מסכה לפנים. זאת מסכה מבד. שהיא רב פעמית, סגולה עם נקודות. משדרגת את הלוק. אז אלו כל הפריטים. אז הגענו סוף סוף לחלק של ההגרלה. אני ויולו מגרילים לכם שלושה מוצרים שאתם תבחרו מהחנות הקרובה לביתכם. כל החוקים להגרלה כמובן בתיבת מידע למטה. ויש גם קישור לרכישת החולצות שלי. אז חברים, גם אם תחזרו ללמוד בזום במחשב בגלל כל המצב, וגם אם תחזרו לבית ספר עם מסכות, אני מאחלת לכם שתהיה לכם שנת לימודים מוצלחת. תהנו בחוק. חופש, והכי חשוב, תשמרו על עצמכם. אז שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!